אני ממשפחה חד-הורית, אני מגדלת את הילד שלי לבד, משלמת משכנתה. יש פה המון המון משפחות שהן חד-הוריות, יש פה המון זוגות שהתחתנו בתוך טבע. לאן אנחנו נלך? מה אנחנו נעשה? קשות מאוד לדירקטוריון של טבע ולהנהלה של טבע שבאו ומשחקים במפעלים מוצלחים ובעובדים מצוינים כפיונים בספקולציות פיננסיות חסרות בסיס. זה לא יכול להיות. אבי ניסן קורן בפנים, אנחנו נכנסים עכשיו לפגישה. תמשיכו לתמוך בנו, אנחנו מאוד מודים לכם, זה מאבק של כולנו. קדימה, בואו.